את המיתוג החדש שלי? ככה היא אמרה לי. איך הלוגו? איזה צבעים, חצי ממחיר השוק. ויצא לי לוגו כמו של מותגים. בואו נדבר שנייה על מותג. מה זה אומר לכם? לוגו יפה, גרפיקה מהממת או סלוגן קולע? תרשו לי, אבל לא. מילת המפתח למותג מנצח היא אסטרטגיה. בניית מיתוג הוא תהליך שמתחיל תמיד עם האסטרטגיה. האסטרטגיה תספר לנו את הסיפור שלכם, את התשוקה שבוערת בכם. נבין מי הלקוחות שלכם ומה הם צריכים באמת, כך שרק אם תדברו את זה, הוא שלכם. ורק אחרי שיש לנו אסטרטגיה בנויה, אנחנו מביאים אותה לידי ביטוי בלוגו מושלם ובנראות ממגנטת. וכן, מותג יבחן בהתנהגות שלכם, בסוג הלבוש שאתם לובשים, ואפילו בסוג הקפה שיש לכם במשרד. מיתוג עוצמתי שמבוסס על אסטרטגיה תחילה, יניע את הלקוחות שלכם להגיע אליכם מאליהם, כך שתהפכו להיות עסק חזק ומצליח ומשגשג, ובתכלס עם הרבה יותר כסף בסופו של יום. רוצים גם עסק כזה? בואו להיפגש איתי לפגישה עוצמתית ומדויקת לבניית האסטרטגיה המיתוגית שלכם. בואו נדבר ביחד.